nous allons apprendre la recette du hummus. Javier, mon chemin. Beseder, ma shlomcha. Beseder gamour. Iné, po, Javier. Shalom. Che makiret kol amatkon shel la hummus. Il connaît la recette du hummus. Alors il va nous l'apprendre, nous l'expliquer et tout ça en VO. Javier, ma chemin. Beseder, ma shlomcha. Beseder gamour. Ayom ata telamed otanu ech la'asot hummus tov, hummus ta'im. אני מקווה שהוא יהיה טוב וטעים. Voilà, donc aujourd'hui, il va nous expliquer comment faire un bon hummus. Javier, אתה יכול להציג את עצמך? כן. Tu peux te présenter peut-être? Ok, בעברית. Il parle français évidemment, mais nous allons en parler en hébreu, c'est beaucoup mieux, parce que nous sommes là pour apprendre l'hébreu. Et aussi pour apprendre la recette du hummus. אז אני חביר, שזה לא שם ישראלי, נכון? נכון. זה נשמע כזה ספרדי. ספרדי, דרומה יותר, לך דרומה יותר. האמריקאי? אוקיי, אמריקה. דרום אמריקאי? כן, אתה בכיוון הנכון. וואלה, זה סון סוד אמריקה, אתה עושה. אז אני נולדתי בארגנטינה. יפה. כן. אוקיי. וכשהייתי בן שבע, עלינו לארץ. Donc tu es né en Argentine, et quand tu as eu 7 ans, toi et ta famille, vous êtes monté en Israël. כן. גדלתי בישראל. אז אני גם ארגנטינאי וגם ישראלי. אתה ישראלי ממוצא ארגנטינאי. כן. Alors tu es israélien mais d'origine, on dit comme ça ממוצא. כן. אתה תתקן אותי אם אני עושה בינתיים אתה איזושהי שגיאה. כן. תודה. אוקיי, אז מה אנחנו צריכים כדי להכין חומוס טעים? קודם כל אנחנו צריכים גרגירי חומוס. זה חומוס. חומוס. קוראים לזה גרגירי חומוס. גרגירי. כן. זה גרגיר? זה גרגיר חומוס. אוקיי. רואים במצלמה? זה גרגיר חומוס. אוקיי. כן. גרעין זה אינגרן. זה אינגרן. כן, ואיפה נמצאים? הנויו, פרנו. כן, הגרעינים נמצאים או בתוך הפרי או Ne pas confondre. גרעין וגרגיר. תודה, חביר. נכון. אז פה זה גרגירי חומוס. חומוס. אוקיי, כן. גרגירי חומוס, ואחר כך? אחר כך, הדבר אולי החשוב ביותר אחרי גרגירי החומוס. La chose la plus importante? הטחינה. הטחינה. כן. מה זה טחינה, אתה יודע? טחינה זה le fait de moudre. נכון, זה בא מלטחון, כל הכבוד. לא, לטחון, ça veut dire moudre. נכון. En fait, c'est du sésame? בדיוק. זה סום סום. סום סום. סום סום טחון. סום סום? טחון. טחון. וזה עושה טחינה. טחינה. אוקיי. הגיוני. גניאל. אוקיי, et d'ailleurs, המולן, ça se dit תחנת רוח. תחנת רוח, כן, דיברת על מליטחון. כן, מולן כמו המולן, זה סייתי תחנת רוח. vous savez, le moulin, comme il y a Jérusalem, par exemple, כן. או בהולנד. בהולנד גם. בהולנד. אתה ממוצא הולנדי כמו כן? לא, לא, לא. מספיק לי ארגנטינה ומספיק. il est pas d'origine הולנדי. לא, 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 לא. הולנדז, pardon. אוקיי, טחינה, אז חומוס, טחינה. ואחר כך אנחנו צריכים תבלינים. תבלינים, des épices. כן. אז מה יש לנו כאן? יש לנו כמובן מלח. דו סל. כן. יש לנו פלפל שחור. Alors פלפל זה לא דו פואברון ici, זה דו פואבר. כן. פואבר נוער. כן. פפריקה. פפריקה. פפריקה אומרים בעברית. פפריקה. פפריקה. לא צריך לתרגם. יש לנו כמון. כמון או כמון? כמון. כמון. זה כמו בערבית. נכון. Parce que moi je connais ma grand-mère, elle me faisait toujours du couscous kamoun. C'est du couscous. C'est quoi la recette du couscous kamoun? C'est du couscous avec du kamoun, voilà. La recette est très simple. Bidouk. Donc c'est ça vient de l'arabe kamoun. כן. אם אתה מסתכל במילון, כל השמות של המצרכים של החומוס בעברית ובערבית הם אותו הדבר. Alors toutes les ingrédients du houmous en hébreu ou en arabe se disent pratiquement pareil ou même quasiment pareil. כן, אותו שורש. יש לנו שום. שום. שום, ça a rapport avec שום דבר? שאלה טובה. שום, c'est de l'ail. שאלה טובה, אני לא יודע. אוקיי. שום, זה לא שום דבר. זה לא שום דבר, לא, לא. l'ail, c'est pas rien. attention, si t'en mange, je peux te dire que ça fait effet. תנסה לאכול שן שום ככה, אתה תראה שזה évidemment, כמובן. לימון. לימון, comme en anglais. פטרוזיליה. פטרוזיליה, ça veut dire du persil. כן. ויש לנו פה תבלין סודי. מה זה? תבלין. מה זה התבלינים האלה או הזה?
התבלין הזה או התבלינים האלה? אה, תבלין, אה, שקורא כתבלין, זה תדעי או פלורים. לא, תבלין אחד. כמו נישואין או קידושין. כן, או... לא. לא. תבלין, תבלין זה אחד. תבלין אחד, כן. אוקיי. תבלין, תבלינים. בדיוק. אוקיי. אז זה התבלין הסודי שבה הוא מגיע משוק הקרמל בתל אביב. דוק, זה זה... comment dire, l'épice un peu secrète qui vient tout droit du marché de Tel Aviv. כן, אתה יודע מה זה? Ça commence par un Zayin. נכון. Ça continue par un Ayin. נכון, כל הכבוד, כל הכבוד. זעתר, אבל זה ערבוב. כן, נכון. תערובת, סליחה. נכון, זאת תערובת של תבלינים, יש פה סומסום. המלנש, אתה סודי? תערובת. תערובת, אוקיי. אז תערובת של כמה תבלינים. כן. מה יש בזעתר? אז יש סומסום, יש מלח לימון. ויש זעתר, שזה צמח. אוקיי. אוקיי, זה פה, ויש פיתה. פיתות שאתה אפית כל הלילה. נכון, בעצמי. זה פיתות כשאני סרתי ספציאלמן דה מון פור, פרדון, דה מון קונג'לטור, פעם, אופיציאלמן דה מון פור, אבידם. פיתות, פיתה, זה ויין דה פת. נכון. פת. פת, דן למשנה, דן לתלמוד, זה ויין דה פן. יפה מאוד. On dit dans un langage un peu pat lechem. בדיוק. Pat lechem, ça veut dire un morceau de pain. Mais ne dit pas pat lechem dans la rue. אפשר לקבל pat lechem בבקשה? Ça se dit? אומרים את זה? שינסו. תנסו. אולי זה יעבוד. Ça peut être un petit peu ridicule, mais on va dire plutôt un petit bout de pain, comme on dit. כן. פרוסת לחם. פרוסת לחם. On peut dire כיכר לחם. כיכר לחם זה כל הלחם. אה, כיכר זה? אה, חשבתי שזה... פרוסה. זה כשאתה פורס. כיכר זה כל ה... אוקיי. בדיוק. חשבתי שזה היה חתיכת לחם. לא, כיכר. או חתיכת לחם אם אתה... אוקיי, חתיכת לחם זה... כשאתה... זה טרנש. כן. לא, טרנש זה פרוסה. אה, פרוסה זה טרנש? כי חתיכה זה המורסו. כן, כי אתה אוקיי. פורס את הלחם. תודה. אוקיי? ו... אז על מה לא דיברנו? אולי על, על הבצל? בצל. הוא לא בוא אישי. כן, כן. אנחנו נראה בסוף מה עושים עם הבצל. אה, אוקיי, זה בצוף. לא נשתמש בבצל באמצע המתכון. לא. מה זה? זה מטה. זה לא רכיב שמשתמשים בו בחומוס. לא, אתה יכול לנסות, אני לא ממליץ. אז מטה זה משקה, זה כמו תה. אוקיי. כמו תה, זה לא תה. זה לא תה. זה בא מדרום אמריקה, מארגנטינה, ברזיל. אוקיי. ובדרום אמריקה אנחנו שותים מטה יותר מקפה. זה סוג של סמים? זה איזו סוג של דרוג? כמובן. לא, זה ברור. לא. אז אני מוזג לך מים. זה מים חמים, כן, נכון? מים חמים, אפשר גם עם מים קרים. כמו דידו, דה לא בויאנט. מים רותחים. מים רותחים. כן, אז בשביל המטה... אה, דה לא טייד, אני דידו מים פושרים, יפה, כן. פושרים. פושרים. בשביל המטה, המים לא צריכים לרתוח. אוקיי. Une réaction normale de toute personne qui boit le maté pour la première fois. C'est spécial. Attends, on dirait des épinards. Hein. On dirait de la pkeila, je suis désolé. De... On dirait de la pkeila argentine. Arshav, bon atril. C'est un matkon chez nous. Alors on répète qu'une recette se dit matkon. Et ça vient du mot tochnit. Tochnit ve... Un programme. Ken. Leachin. Leachin. Ok. Tochnit vient du mot leachin. Ken. Préparer. Ok. Ok, super. Top. On a tout dit. On n'a pas besoin de quelque chose, normalement, pour faire une recette. D'accord. Sans se tâcher. Comment on dit se tâcher? Chelo nachtim. Nachtim, lachtim. Et abgadim. Ketem, ça veut dire une tâche. Lachtim, lachtim, tâcher. Lachtim, c'est, ken. D'accord. O le lachlech, et abgadim, mi lichluch, meluchlach. Kedelo le hit lachlech. Kedelo le hit lachlech. Anachnu tzrichim. Ma anachnu tzrichim? Un tablier. Sinar. Sinar. זה סינר מאוד מיוחד. אה, אז קומפה לו חומוס. ג'ניאל. Le tablier spécial חומוס, כן. Tu peux l'enfiler. Hein. תודה. Et un chef en hébreu se dit chef. Un chef, je veux dire, un chef, un cuisinier. Hein. כן. Ça se dit chef. כן. Ou un cuisinier. טבח. טבח. Et איך קוראים למכשיר הזה? Comment on appelle cet appareil? אנחנו אומרים מיקסר. מיקסר? כן. כמו בצרפתית. כן, אפשר להגיד מעבד מזון. אבל מעבד. מעבד. מזון. אוקיי, דקור. אבל נגיד מיקסר. On dit מיקסר. טוב. Voilà, je suis un petit peu stressé parce que c'est ma première recette de cuisine et en plus devant les caméras, donc soyez vraiment indulgents avec moi, j'ai pas l'habitude. Si ça se trouve, ce hummus va être totalement raté, pas à cause de Javier, mais à cause de moi.
אני חבר, תביא לי טיפה אוגרה, סיל טובלט, תשמור... כן, אני חושב שיהיה בסדר, אתה תעבור את זה בשלום. אז בואו נפתח את המיקסר, אתה תעזור לי. אוקיי, אז אני צריך לפתוח את המיקסר. כן, כדאי לפתוח את המיקסר. טוב, ונשים גרגירים בתוך המיקסר. אוקיי, עם כף, avec une... כן, אפשר גם... avec une cuillère, c'est mieux, pas avec les mains. Est-ce qu'il y a shkaf? Mais shkaf ayad, c'est le même mot, mais faites attention avec les mains, c'est... les gens ne vont peut-être pas manger après. Bah, c'est comme ça qu'on faisait avant, hein. Il n'y a pas de cuillère. Le hummus, ça existe depuis la nuit des temps, comme tout le monde le sait. Ah, ne pas confondre, je meuble hein, pendant que tu... Okay. Ne pas confondre le mot hummus en hébreu, hummus, H-O-U-M-O-U-S, avec le humus, en français le humus, qui est en fait la terre. Qui permet de... C'est les engrais à la terre qui permet de faire pousser les plantes. Ça n'a rien à voir, bien que ça peut vous faire pousser le ventre. Alors... Tu sais, tu as parlé de l'humus et tu as dit la nuit des temps. Oui. Et ça me souvient, j'ai lu une fois, que dans la Megillat Rut, dans le Tanakh... Oui, tu as appris que dans la Megillat Rut, oui. Oui. Quand Boaz invite Rut... Quand Boaz invite Rut... Oui, pour manger avec lui. אז היא אומרת לו, אני לא זוכר עכשיו את הפסוק בעל פה, okay. אבל היא אומרת לו, לקחת את הפת, דיברת על פת קודם, ouais. ולטבול בחומץ. אה, יפה. אוקיי, okay, זה חומץ? Donc il lui dit de prendre le pain et de le tremper dans, bah, dans du vinaigre. חומץ, כן. Okay. אבל השורש חומץ, חומץ, חומץ... חומוס, זה אותו שורש. וואו. Wow. אז יש אנשים... חומוץ. כן, אז יש אנשים שאומרים שזה בעצם החומוס הראשון. יפה. Oui, parce que du pain dans du vinaigre, ça n'a aucun sens. Alors que dans du חומוס, évidemment, ça prend tout son nature. Ça a du sens. Parce dans du vinaigre? Dans le Talmud, ah. on dit que le vinaigre est aphrodisiaque. Ah, c'est pour ça. אז non, אנחנו שמים גרגירים וכדאי, כדאי לשים קצת מים. אלה המים של הבישול. אתה לא אמרת לנו. נכון, לא אמרתי לכם. שצריך לבשל את גרגירי החומוס האלה. נכון. אז תגיד לנו. אז אני אומר לכם. תגיד. צריך לבשל. אנחנו קונים גרגירי חומוס יבשים. On achète donc des graines de חומוס sèche. כן. בלילה שלפני. Donc pas la nuit d'avant. אנחנו משרים את גרגירי החומוס במים. משרים? כן. להשרות. רות. כן. אוקיי. זאת אומרת, שמים... faire comment faire tremper d'accord כן משרים אותם כל הלילה אוקיי למחרת et le lendemain כן אתה שוטף אותם on les rince ואנחנו מבשלים אותם on les cuit pendant לפחות שעה עד שהם צריכים להיות רכים ils doivent être tendres rach veut dire mou ou tendre et là ça veut dire tendre et וזה נותן את המצב הזה. נכון. Ça donne cet état-là. כן. Ils sont mous, ils sont prêts à être mixés pour notre חומוס. כן. Je ferme. בבקשה. Voilà. Arrêtez d'acheter le חומוס, faites-le vous-même. C'est ce qu'on a fait aujourd'hui à Cour d'Hébreu. J'appuie sur le bouton. אני לוחץ על הכפתור. כן. Attention de ne pas mettre son doigt dans le mixeur, évidemment. Voilà, si ça ne vous suffit pas, vous pouvez en rajouter un petit peu. Hein. Ah, c'est pas mal, là. Ça nous donne un truc... כן. כן, כמו עכשיו... דיסה, הומוגן. אז זה הומוגני. הומוגני, וואלה. ואנחנו מדברים, אנחנו נלמד מילה חדשה. אה. מרקם. מרקם, ça veut dire la texture. נכון. אז המרקם, אנחנו מסתכלים שהמרקם הוא צריך להיות כמו... הוא צריך להיות רך. אוקיי, c'est le cas. רך, là. כן. זה מקרה פה. כן. Ça doit être... on doit sentir la texture assez molle. כן. אתה רוצה להוסיף? אפשר להוסיף קצת, כך שזה יספיק לכל המשפחה. לכל המשפחה, וגם לקהל בבית. Si vous faites ça à la maison, vous allez aller plus vite que nous, évidemment, parce que nous, on papote, et en hébreu, ça se dit. אנחנו מפטפטים. Voilà, ça se dit presque pareil. או מקשקשים. מקשקשים. בעיקר מקשקשים. אני חושב שזה בסדר. Regardez ce que ça donne, c'est pas mal, c'est joli, hein? כן. עכשיו אנחנו מגיעים... לרגע החשוב. אנחנו מגיעים עכשיו לרגע הקריטי. הקריטי, בדיוק. Nous arrivons au stade le plus critique. אני אבקש ממך להריח את החומוס ולזכור את הריח הזה. תזכור אותו. Sentir et comment dire me souvenir ensuite donc de cette odeur. נכון. ועכשיו אנחנו נוסיף את המרכיב השני החשוב, שזה התחינה. את
את הרכיב או את המרכיב? עכשיו אמרתי מרכיב. רכיב, מרכיב. כמעט אותו דבר. מרכיב הוא רכיב, זה דיר אנגרדיאן, מרכיב הוא קומפוזן. כן. אלא על התחינה, רגן, טוק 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 טוק, זה טו ליקיד. זה נוזלי. נוזלי מאוד, כדאי לערבב. איפה ביין רמוי אבן. כן, כי יש שמן שעולה, אז אנחנו מערבבים. אוקיי. ואחר כך אנחנו שופכים את התחינה לתוך החומוס. On renverse la trina dans. כן, שופכים כמות, אפשר. Sur le חומוס. כן, אפשר לשחק עם זה. אמרת שופרים ולא מוזגים. כן. מוזגים מים, מוזג, אבל שופכים. אתה מוזג יין, מים. אוקיי, אוקיי. אבל לא מוזגים טחינה. לא, שופכים. כי אתה מוזג לכוס ואתה שותה. D'accord, למזוג, ça veut dire verser dans un verre, et לשפוך, ça veut dire verser. כן. On dit pas לשפוך מים. Sauf si כן. on prend un seau et on verse. כן. יש לך מים. כאן זה דליקס, זה למזוג, כאן זה לשפוך. אתה יכול לשפוך. אני חושב שכן, אתה בסדר גמור. עוד פעם? עוד פעם. שוב פעם? כן, אנחנו נשתמש הרבה במיקסר היום. אוקיי, אז זה פרטי. אתה רוצה לפתוח, להראות? צריך עוד טיפה. כמו אני אומר, כשזה שוט ביין רמואה. כן, צריך לערבב את זה טוב. אוקיי. אז הנה, עכשיו אנחנו רואים, זה בערך אתה באמצע הדרך. D'accord, on est au milieu du chemin. כן. Il faut que ce soit très très homogène. כן, צריך שזה יתערבב טוב. נפתח. טוב, עכשיו אתה יכול להריח שוב. ותספר לנו מה נשתנה. מה נשתנה הבוקר הזה? הבוקר. C'est une odeur de חומוס. כן. זה ריח, ממש ריח של חומוס אמיתי. נכון. זה חומוס, גרגירי חומוס וטחינה ביחד. זהו, עכשיו אנחנו מתחילים להוסיף תבלינים. אוקיי. זה הבסיס של החומוס. C'est la base du חומוס, maintenant nous allons mettre les épices. כן. מה מוסיפים כתבלינים? אז, דבר ראשון, מלח ופלפל. מלח. מלח, כן, אז זה... הרבה? תוסיף, אתה יודע, זה מלח ופלפל, זה לפי טעם, כן, אז... זה ולמה לג'ר או למה לורד ניבו דו סל? אתה יכול עוד טיפה לדעתי. אתה מי הכוס לסלם? אתה אוהב כשזה מאוד מלוח? תוסיף לנו גם קצת פלפל. פלפל שחור. כן. רגרדי כמו סבו. יפה. אני חושב שזה בסדר. אוקיי. עכשיו פה יש כל מיני גרסאות. יש כל מיני מנהגים. מנהגים, אוקיי. את הוצאות את קוטים. כן. יש כאלה שלא מוסיפים שמן זית, יש כאלה ש... כן מוסיפים שמן זית. יש כאלה שמוסיפים שמן זית אחר כך. בסוף כולם. כדי לקשט. לקשט. כן. פור דקורי. כשאתה מגיש את החומוס, כמעט כולם כן מוסיפים שמן זית. לא כולם מוסיפים שמן זית כשמכינים את החומוס. אז עכשיו אנחנו, אני אוהב להוסיף. או באמת, טיפה. כן. תוסיף טיפה. Il a bien dit טיפה, mais moi j'en ai foutu. En tant que Tunisien, j'étais obligé d'avoir un peu la main lourde sur l'huile d'olive. Betor Tunisai, ani tamid magzim mutar li lagzim ba shemen zait. כן, זה עניין גנטי. בבקשה. כמובן. מיקסר. צריך כן. להרבב עוד פעם. כן. זה פשוט. זה מתחיל להיות... מדהים. כן, מתחיל... מזיז לי, זיסר לי. לקבל צורה של חומוס, נכון? אוקיי. יאללה, מיץ לימון. Mix lemon, ok. Tu m'as demandé deux citrons. Ça y est, במתכון. Ok. לא צריך? אנחנו נשתמש אולי לכמות הזאת, אני חושב שעם חצי או שלושת רבעי לימון, זה יהיה בסדר. אז אם אין לנו מסחטה... מסחטה זה לפעד לסחוט. לסחוט. פרסי. כן, אז אנחנו פשוט עושים את זה עם היד שלנו. אז נסחט אותו. אנחנו סוחטים אותו. ידנית. ידנית, זאת אומרת, מנואלמו. כן, אז אנחנו שמים יד. אוקיי. כן, ופשוט סוחטים את הלימון. אוקיי. אתה רואה ככה, הגרעינים נשארים ביד ולא נופלים לתוך החומוס. אלא עומדים גרעינים. כן, אוקיי. ואני חושב שעכשיו אני אתן לך עבודה. זה טופי, פטרו דיור, פטרו קומפליקה. לא יותר מדי מסובכת, בבקשה. מה אני אעשה עם השום הזה? אתה תפתח אותו בבקשה, תקלף אותו. עם ה... לא? עם היד. דוק, אני מקלף אותו, זאת אומרת, זה... לא יודע, אנחנו אומרים בצרפתית. לפלוש. לפלוש, נכון. לפלוש. אומרים לקלף
תפוז, לקלף פירות. כן, אנחנו מקלפים את השום עכשיו. וואלה. אנקור? כן, כן, אני צריך שני שיניים, שתי שיניים, סליחה. שתי? שתי שיניים. דדו? כן, לא, לא שיניים שלנו, שיניים, אוקיי. שיני שום. זה, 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 דדו? כן, שן שום. אוקיי, שן זה אומר אין גוס די? אין גוס, זה אומר שן. שן שום. כי שן לבד זה שן שיש לנו בפה. שן שום, זה סקרי פרי? כן. אקרויה. זה שן. פעם שיניים, פסקי הנגל. שני, שתי שיניים. צריך להסיר את את הקליפה הזאת. On doit enlever la petite peau. ואתה... En hébreu, ça se dit une petite... comment dire? קליפה. Une pellicule autour. Mais nous, on va dire une peau en hébreu. Et comment ça se dit, ça se pressaille? המכשיר הזה הוא קוטש שום. קוטש. קוטש. עם תת. עם תו ועם כף. קוטש, אוקיי. כי אנחנו קוטשים איתו את השום, okay. ואתה תכתוש עכשיו את השום בשידור חי. אני אכתוש כן. את השום הזה. בשידור חי. ברשותך. בבקשה. איפה אני... פה, כך? כמובן, ככה? כמובן. צריך הרבה כוח בשביל זה. יש לי. כן, אני רואה. יש לי, יש לי. אני רואה, אני רואה. אל תפחד. לא מפחד. Je sens qu'on va se régaler. Et comment on dit se régaler en hébreu? Litpanek? Litpanek? Litpanek, c'est pas du tout se régaler. Je sais, mais bon, j'essaie de trouver... Se régaler. Chéla tova. Bon, on va continuer avec l'hénot. L'hénot, mais... L'hénot... En du tout, c'est pour ça que je te pose la question. Quand, quand. Tov, on m'écabelle... Tseva yafé. Nakhon. Il y a une belle couleur. Quand. ועכשיו אנחנו נוסיף קצת פפריקה ו... פפריקה, כן. פה. ועוד תבלין מאוד מיוחד שנותן את הטעם לחומוס. כמה פפריקה? קצת? קצת כפית, אני חושב. כן, מספיק. ועכשיו... לא כמו השום. לא כמו השום. הוא נפופה אותו. כן. עכשיו הכמון. הכמון. כמון, אתה שם, תיזהר, לא לשפוך הכל. לסה לשפוך. כן. זה קומחי ורסי או... de la farine ou du... C'est vrai qu'on dit de l'ishpor. Voilà, on y va... Léat, léat. צריך אבל לשים, שים עוד, שים עוד. כמון צריך לשים די הרבה. זה טעים. כן. כמון זה טעים. וזה נותן לזה את הטעם המיוחד של החומוס. Regardez comme c'est beau les couleurs. תראו כמה זה יפה הצבעים האלה. יאללה. מיקסר עוד פעם וסיימנו. זהו? כן. ומה עם הפטרוזיליה ועם... אז רגע, רגע, סבלנות. אני לא סבלן. אני לא סבלני. לא סבלן. סבלן לדו? שפור, כאן שדי סבלן, אני אומר, לא, סבלני. כאן שדי סבלני, אני אומר, לא, סבלן. לא, תלוי, סבלני זה... מה זה האי בסוף? האי זה שם... שם תואר. כן. זה לאג'קטיב סבלני. יש תוג'ור דיפיקולטי אוברר של מיקסר. עכשיו אנחנו צריכים להגיש את החומוס. להגיש, אוקיי. אז אנחנו צריכים... צלחת? צלחת וכף. נתחיל לקחת את החומוס. Donc maintenant on fait une suggestion de présentation, hein? כן. אוקיי, עכשיו... ça. כן, בסדר? שמים כמות של חומוס. À la tzalachat. Ouais, voilà, on voit qu'on voit bien ça dans la caméra. Regardez comme c'est joli. Ve im akaf, anachnu osim tnuot agulot. OK. Ve notnim lo et hatzura. Le mouvement est très important. C'est beau. Yafé. Ve akhshav, c'est très alors ça dans les plus beaux les meilleurs restaurants en Israël, c'est comme ça qu'on sert. Tu as fait exactement la même Est-ce que tu fais le café à four pareil aussi? Ani mishtadel. Mishtadel. Il essaye. Tov. Kotzetz im ha עם הסכין? עם הסכין. בוקו או אפו? לא, קצת, קצת. זה מספיק. וואלה, סן סוקופי לדוע, אבידמון, לדוע פבו סרוויר פה לפן. בסט רוסט. וגם לחיים, אחר כך. בואו, פרונסוף פרוס, כבר. פקוזי פיני לרוסט. אוקיי, אז אנחנו ניקח אולי לא הכל, ניקח קצת פטרוזיליה, נשים ככה יפה באמצע. במרכז. זה חופשי. או סנטר. כל אחד עושה איך שהוא רוצה. הנה, מספיק. ואנחנו, אתה זוכר? לא. את התבלין הסודי? הזעתר? את התבלין הבלעדי.
הבלעדי, אקסקלוסיבי. אקסקלוסיב. ישירות משוק הקרמל בתל אביב. או דירקט, דירקט דו שוק הקרמל בתל אביב. אנחנו נוסיף קצת זאטר. יפה. ירדה כמה סבור. אפשר לשים הרבה, כן. אני פה רק מקשט, אבל אפשר... אתה נדיב. כן, היום כן. בזאטר. בשבילך. תתחיל ג'נרו אבק לזאטר. בשבילך. מה עוד? שמן זית. עוד? כן, עכשיו. אתה רוצה להשמין אותנו. זה בשבילך, שמן זית. אמרת, טוניסאי, אתה אוהב. אני... אז אתה עושה לנו פה תעלה יפה באמצע? כזאת. פה? באמצע, כן. בתעלה מה הזאת. מה אמרת? תעלה? תעלה. מה זה תעלה? תעלה זה כמו תעלת למנש, שמפרידה את בריטניה מצרפת, מאירופה. מה? תעלה זה מקום שעוברים בו מים. או, דקו. שים, שים, שים עוד, עוד, עוד. אבל פעם פעם פפריקה? בבקשה. חיכיתי ש... אה, oui, parce que je sais qu'il y a toujours ce rouge sur le hummus. Je me dis, mais qu'est-ce que c'est que ce foutu rouge sur le hummus? Et en fait, c'est du paprika. Mais vous le saviez, mais moi, je ne savais pas. אפשר על חומוש לשים הרבה דברים. בשר, פטריות. פטריות. Des champignons. כן, בצל. יש לך יד של שף, אני רואה. Regardez le contraste entre le rouge, le vert et le beige. C'est ça la vraie couleur du hummus israélien. ועכשיו, לדעתך, מה צריך לעשות? לנגב. Alors, ça se dit לנגב, hein? C'est dire quoi לנגב, d'ailleurs? לנגב, למשל, כשהידיים שלי רטובות, עם מים, אז אני מנגב את הידיים, או אני מנגב את הידיים. Tu essuies. כן. Et donc, en fait, en hébreu, ça se dit essuyer son assiette. לנגב את החומוס. בדיוק. למה? למה? בוא נראה למה. הנה פה פיטה. פיטה. בבקשה. אנחנו לוקחים את הפיטה. אנחנו לוקחים חתיכה של הפיטה, ואנחנו מנגבים את החומוס. עושים תנועה של ניגוב. אה, oui, d'accord. Donc, en fait, tu essuies l'assiette. כן. וזה... Mais ne dis pas en français, j'essuie mon assiette. Hein. C'est pas top. En général, les gens qui essuient leur assiette, c'est avec la langue. כן. À la fin du repas, parce qu'ils veulent... rien laisser quand un repas est bon mais en Israël on dit vraiment essuyer son assiette la nagev et khumus כן וזה בשבילך אני גוב הראשון אה תודה זה טעימה הטעימה הראשונה כן מה אתה אומר פשוט מעודן מעודן אתה יכול להגיד בסלנג ישראלי אני לא מדבר סלנג סוף הדרך אז סוף הדרך ממש כך תנגב לבד עכשיו alors J'ai dit « meudan », ça veut dire « délicieux ». Ken, mais personne ne le dit. Hein. Je le dis moi, mais personne ne le dit. Toda rabba. Hein, « délicieux », ça se dit « meudan ». Taïm. Il ne veut pas. Hein. Et Israël n'aime pas en faire trop. Et moi, j'aime en faire trop, c'est comme ça. Alors, je peux... Yatsa taïm. Yatsa taïm, c'est-à-dire qu'il est bien... Il est bien sorti. Si ça vous a donné faim, eh ben faites-le chez vous. כן. כן. דבר אחרון, וזה לאמיצים כמוך. אחרון חביב. חביב, בדיוק. אנחנו נחתור... Le dernier est toujours le, comment dire, le meilleur pour la faim. אחרון חביב, ça veut dire le meilleur pour la faim. כן. אנחנו נחתוך בצל. On coupe l'oignon. Voilà, on le voit encore dans ces images. בבקשה. אתה יכול לנגב את החומוס עם בצל. אה, עם בצל? כן. אה, זה טעים. אני אוהב בצל. קדימה. Si vous avez un repas, comment dire, si vous avez un rendez-vous galant, ne mangez pas de houmous avant, vous mangez du houmous après, même pas pendant, même pas pendant. Pendant, non? Non, okay. Faut pas. Top. C'est bon? J'ai jamais fait cette expérience. Moi qui avais des rendez-vous clients juste après, je vais devoir tout annuler. Mais ça vaut le coup. Javier, lo medabrim bepe. Malais. On ne mange pas la bouche pleine. On ne parle pas la bouche pleine. Javier, אני רוצה להודות לך. תודה רבה לך. על המתכון הנהדר הזה. תודה רבה. Je voudrais te remercier pour cette magnifique recette. Vraiment, mais attends, c'est une première à la cour d'hébreu, une recette. Tu reviendras peut-être pour autre chose qu'une recette. Ça peut être une recette, mais ça peut être avec plaisir. Autre chose parce que tu as plein de cordes à ton arc.
Hein, t'es un vrai couteau suisse ou je dirais plutôt un couteau argentin. Et tu viendras donc nous faire d'autres présentations de ce genre. En tout Avec cas, plaisir. je veux vraiment te remercier parce que c'est parce qu'en plus le houmous est sorti excellent. Tadaraba. Donc qu'est-ce qu'on peut dire à nos spectateurs? Betavon. Bon Betavon. appétit. Et on revoit Javier plus tard. Et si vous voulez en savoir plus sur Javier et son activité, parce qu'il donne des cours d'hébreu, et oui, il fait même des voyages linguistiques, eh bien, le lien juste en dessous de cette vidéo, ou juste au-dessus, ça dépendra de là où vous êtes. Très bonne journée à vous. Ve leitraot. Les trottes, Tadaraba. Vous voulez suivre notre formation en ligne à Cours d'Hébreu le Club? Alors rendez-vous sur accoursdhebreu.fr et apprenez l'hébreu comme jamais en profitant d'un e-learning de A à Z, ou devrais-je dire de Aleph à Tav. Merci à Noé pour leur soutien et merci à notre partenaire Beivrit.